עכשיו מה שקורה עכשיו, תגיד מה שאתה רוצה, מזווית דתית, רוחנית, מורשתית, פרקטית, מה זה משנה. אנשים כאן נלחמים על הבית וזה היופי, כי זה מראה שלכולם אכפת. אבל אני צריך לקחת את זה למקום טוב, כי זה מסוכן ליפול לשנאת חינם. הנה, זה כואב הלב שזה מה שקורה לנו. צריך להעריך את מה שקרה כאן בעשורים האחרונים. פתאום צפו דברים נכונים, כי פתאום הגיעה היכולת להתמודד איתם, עם אפליות שהיו בחברה שלנו, עם דברים, פתאום היינו במאזן של בוא נשקם, בוא נרפא, גם בין דתיים לחילונים, גם בשמאל לימין. צריך להיות כאן איזו מציאות שהיא ממשיכה כל הזמן את הדיאלוג ואת הבירורים לפרטים, כי זה הכוח שלנו. אנחנו לא מחנאות. רחם על נשמתי, רחם על נשמתי, ארציות מתפוררת בין ירדיי. כשהמציאות אמרה, בסירה אחת, טובה וברכה.